בוא תציג את עצמך לפני הצופים שלנו, מי אתה ומאיפה אתה? אוקיי, אני יונתן, מושב מגדרה. אני כבר אצל קובי 6 שבועות בערך. כן, שישה שבועות. בינתיים עבודה מדהימה, באמת, אני כל שבוע מוריד 2% שומן, שזה המון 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 המון. מה יש להגיד על קובי? בן אדם מאוד מאוד נחמד, מתחשב גם כשאתה מבקש ממנו לשנות ככה פה, לחפף פה שם, אבל זה הכל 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 הכי מקצועי שיש. ואני בינתיים נהנה פה גם. אחלה דבר. מרגיש שינויים בבגדים, במכנסיים למשל, שהיו יותר רפות? למשל את החולצה הזאת קניתי לפני 4 שבועות והיא כבר כאילו גדולה עליי מאוד. כל המבטחה שקניתי לקיץ כבר צריך להחליף אותה. וזהו, כאילו, אבל כן, אני רואה פסים, אני רואה כאילו... את החיתובים. אני רואה חיתוב, אני רואה יחסית כאילו כבר את הצלעות ו... יש תגובות של אנשים, אומרים חברים, חטפת, רבית. כן, ברור, כאילו, צוחקים עליי הרבה, אומרים לי, וואי, אחי, מה זה, כמה ברידים יצאו לך, או שבונה, נהיה את השלט, אתה מתחיל להיעלם לנו. כל מיני שטויות כאלה, וזה ממש מרומם, כאילו, כי אתה רואה שיש תוצאות לעבודה כשאתה שאתה נותן. נכון, ותוצאות מהירות, כמו שאתה רואה. ותוצאות מהירות. באמת, תוך כמה התחלנו לראות תוצאות? טיק טק, כאילו באמת תוך שבוע וחצי כבר התחלתי לראות הוצאות ואז כאילו זה רק היה תהליך וואץ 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 וואץ. הלך להתמשך. מה דעתך באמת על דוקטור קובי עזרא? מה דעתי על דוקטור קובי עזרא? בן אדם מאוד מאוד חביב, מקצועי מאוד, יודע את העבודה, עובדה. נותן טיפים ממש טובים לגבי הטיפול. ומאוד אפשר לאחל לבן אדם נחמד שכזה. נכון, תודה, תודה כבר מספיק. מילות סיכום? תבואו, באמת, הוא שווה כל שקל, ובמיוחד אם אתם ביטוח של... עובדי מדינה, אז יש החזרים של 80%. יש החזרים של 80%, ובאמת באמת שווה לבוא לקובי. אני אישית מאוד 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 ממליץ לבוא לקובי, בגלל שרואים תוצאות מהר מאוד. התפריטים הם מאוד, אתה אוהב אותם, הוא מתאים אותם אישית אליך, כאילו אתה לא סתם עוד אחד, אתה מישהו מיוחד. פרויקט בפני עצמו. פרויקט בפני עצמו ממש ככה. ואני נהניתי פה כל דקה אצל קובי, והתפריטים שלו עוד פעם מצוינים. מקבלים תוצאות בשנייה ושווה שווה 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 לבוא. מעולה. עשית דיאטה בעבר דווקא? עשיתי לבד. דיאטה אחת גדולה, שהורדתי בה 27 קילו, אבל הורדתי 27 קילו כנראה של נוזלי או משהו, כי נשאר לי המון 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 שומן נוזף. אבל גם התחלתי לעשות חיתוב לבד, שראיתי שיש תוצאות, אבל ירדתי הרבה גם במסת שריר, ואז העליתי וירדתי והעליתי והעלתי, ואז באתי לקובי. והוא סידר אותי פיקס, ואני רק יורד, ואני לא עולה, ואני רק יורד. והמחלה הצריר שלי גם התחילה לעלות לי פה אפילו שאני יורד באחוז השומן. רואים, רואים ממש. וזהו, תחלו עולה. תודה רבה. כיף וכיף.